זה החדר שלנו בספינה, סיפון 8. חגורות הצלה, ארון, זה החדר, ככה זה נראה מהכניסה, מהדלת. בהמשך שם זה יציאה לסיפון, לשבת שם, מין מרפסת כזאת שצופה לים, מיטה, ספה, קורסאות, מכשיר קפה, לבצה, זו מראה, ובמראה משתקפת המיטה, כמובן. ותכף נצא לסיפון, למרפסת שצופה לים. במרפסת שני כיסאות, שולחן, ורחש הגלים. לא רואים כלום מכיוון שאנחנו עכשיו בדרך מחיפה ללימסול קפריסין. באופק יש אור, אני לא יודעת מה זה, אולי שדות גז.